וגם בצרפת, אם כן מועד הבחירות בצרפת מתקרב, וגם אזרחים צרפתיים המתגוררים בישראל, באיטליה, יוון וטורקיה, הן מן המדינות אשר על קולות האזרחים הצרפתים בהם מתמודדים מי שחפצים להיבחר כצירים לאספה הלאומית. אחד המועמדים הוא ג'יל טייב, רופא שיניים יליד טוניסיה, גם הוא מתמודד על מושב באספה הלאומית. בעת האחרונה ג'יל טייב נמצא על הקו בין צרפת לישראל כדי לזכות בתמיכתם של אזרחי צרפת בישראל. הוא עצמו עדיין לא החליט במי יתמוך בבחירות לנשיאות, אבל תחילה הוא מבקש, כאמור, להיבחר לציר לאספה הלאומית של צרפת. מיכאל דורון נלווה לאחת מגיחותיו הפוליטיות של ג'יל טייב לישראל. הנה. 5 שעות של טיסת לילה מחברות את ג'יל טייב לישראל כמעט פעם בחודש. הפעם לשבוע של קמפיין לקראת הבחירות לאספה הלאומית של צרפת. אבי זן, המנהל הקמפיין בישראל, מראה לו את דף המסרים שגובש. דרך העשייה. לא רק דרך הדיבור, אלא דרך העשייה. ראיתם שסרקוזי משתמש קצת בזה, כן. בערבים ז'יל ואשתו קרן מדלגים לחוגי בית מטבריה ועד לאילת, כדי לשכנע את הישראלים הצרפתים שזומנה להם הזדמנות היסטורית ראשונה להשפיע על הפוליטיקה הצרפתית מבפנים, ויש להם נציג שמוכן לשים על זה את כל הלב. Ça c'est la force et la main sur le cœur. C'est le cœur et l'esprit. כל מסע של טייב לישראל מציף את המורכבות של חייו כיהודי ציוני היושב בצרפת. השבוע לקחנו אותו למקווה ישראל, למקום שבו נרקם סיפור האהבה ההיסטורי בין נדבנים צרפתיים ובעלי חזון לבין ישראל. ניסים זבילי, השגריר לשעבר בצרפת, הוא מכר ותיק עם היסטוריה משותפת. גם משפחת זבילי וגם משפחת טייב ממוצא טוניסאי, אבל כל אחת היגרה למקום אחר. עזבנו את טוניס, היו 2 אפשרויות, פריז, שהייתה לנו שם משפחה, וישראל במושב עונש. ההורים שלי בחרו ישראל. בבית הספר הצרפתי-ישראלי אליאנס, תמונה של בית הספר בתוניס של אמו של ז'יל. היא לא בחרה בישראל. הם היו יהודים שגרים בתוניס, אבל הם היו צרפתים. צרפתי, כמו צרפתי, הוא פורח במרתף יין. היקב השומם של מקווה ישראל מעורר אצלו את יצר היזמות. Il y a les promesses et les réalisations. On va le faire. Je voudrais qu'on organise un festival ici. Et c'est quoi qui vous attire à Paris? C'est la bonne vie, c'est la culture. Je suis français, je suis un enfant de la République. J'ai grandi en France, ma culture est française, mon éducation est française, et je suis un pur fruit de la République et de ses valeurs. Liberté, égalité, fraternité, j'ai grandi dedans. ג'יל טייב לא ציפה לביקור בבית הכנסת, אבל הייתה לו כיפה בכיס לכל מקרה. בעינינו הישראלים הוא אולי מלא סתירות, אבל חייו, כמו של רוב היהודים בעת הזאת, מורכבים. חלק ממשפחתו המורחבת עלה לישראל, אבל הוריו בחרו בפריז. בגיל צעיר היה פעיל בקהילה, למד רפואת שיניים, נעשה עמיד, למד עברית, נקשר לישראל, תרם לצהל. אשתו חברת מועצת העיר פריז, והוא תמך בהתלהבות בסרקוזי עד שהתאכזב. Je pense qu'aujourd'hui, le sentiment amer qu'ont certains juifs vis-à-vis du président Sarkozy, il est inversement proportionnel à l'amour qu'ils ont eu pour lui. Vous savez, on n'est pas surpris d'être trahi par quelqu'un qu'on n'aime pas. Mais on déteste être trahi par quelqu'un qu'on aime. Alors, trahison, c'est pas très fort de... Non, c'est comme ça que c'est ressenti, c'est comme ça qu'on saigne. Mais il n'en demeure pas moins qu'il reste un vrai ami d'Israël, je pense, au fond de lui. כדי לשמר את הצרפתים בחיק הרפובליקה, צרפת מקצה מהיום מקומות בפרלמנט שלה לנציגים של 3 מיליון צרפתים החיים מחוץ למדינה. וכך דווקא סרקוזי, שיחזב את טייב, הוא זה שיצר לו את ההזדמנות הפוליטית לממש את החזון שלו, לגשר בין שני העמים שיש להם הרבה במשותף. Nous, on a comme objectif de faire en sorte que ce pays soit respecté, qu'il soit aimé et qu'il soit fort. Et c'est pour ça que je me lance dans ce combat. C'est pour essayer de donner une voix forte à ce pays dans un parlement qui aujourd'hui est un peu sourd et malentendant. לכל הישראלים, שונאי צרפת והצרפתים, חוגגים על הסברים כאלה, לאט לכם. ז'יל והרוב מקרב יוצאי צרפת אינם ממהרים לשפוך את התינוק עם המים.
צרפת היא עדיין נכס עצום ליהודים ולישראל. צרפת נתנה לנו הזדמנות שאף מדינה אחרת בעולם לא הייתה נותנת. צרפת עשתה ממנו ממש גברים, מושכלים, ונתנה הרבה. אז אני עכשיו לא רוצה להגיד רע על צרפת. זה פשוט מאהבת ישראל שאנחנו הגענו לפה. הקמפיין מוביל את טייב לבית קפה ברעננה. הבעלים, עולה חדש, יזם שמוכר פירות ברוטב שוקולד בלגי. זוכרים את גל המחאה נגד ישראל בקניונים בצרפת לפני כשנתיים? הוא נמלט מפניו. Tout ce genre de choses m'a dit que c'était bon, c'était le moment qu'il fallait monter, parce que si le gouvernement ne font plus rien aujourd'hui... ואילו ז'יל טייב מתח את החזה בגאווה יהודית ועלה על בריקדות. Tous les citoyens, ils ont besoin de gens qui parlent et qui disent les choses. Il ne faut pas être écrasé, il ne faut pas les étouffer. Il ne faut pas dire que ça n'existe pas. Il y a des actes, il y a des prises de position. בבניין בתל אביב, ששייך למשפחה, בדירת הדודה שלו, מכנס ז'יל את המטה. האתגר מורכב. מחוז הבחירה שלו כולל את ישראל, איטליה, יוון, טורקיה, קפריסין ומלטה, ויש בו כ-120,000 בעלי זכות הצבעה. רובם כ-70,000 בישראל. אם אנחנו לא נלך להצבעה, מי שישפיע זה היוונים והטורקים והקפריסאים. והם גם מבחינה רשמית ייצגו אותנו בפרלמנט הצרפתי. אז בחוגי הבית, ז'יל טייב צריך להניע את הבוחרים. כי זו הזדמנות לשמור על חבל הטבור לצרפת ולהיות קרוב לעוגת התקציב הצרפתי. Il y a une quantité de droits qui incombent. Ils habitent en Israël, ils ont le gouvernement, ils ont la loi en Israël. Oui, mais ils ont aussi une possibilité à travers leur nationalité française d'obtenir et de revendiquer des choses auxquelles ils ont cotisé. Vous savez, ils cotisent à la sécurité sociale pendant des années, ils ont cotisé à l'allocation vieillesse pendant des années. Pourquoi, lorsqu'ils vont venir vivre en Israël et prendre un autre tournant dans leur vie, doivent-ils abandonner tout ce qu'ils ont fait avant? אבל למה להמשיך ולהיות מחובר? למה להצביע למשל לבחירות? אתה בארץ, אתה ישראלי. יש לנו אפשרות להצביע בשביל מישהו, בעד מישהו שהוא הקול של מדינת ישראל. כמו אזרח ישראלי, הקול של מדינת ישראל תופיע בפרלמנט הצרפתי, ואני לא רוצה לפספס את זה.